יהיה מוקלט. ככה, פתחתי את לופה, ביקשתי, אני עושה מחדש, בסדר? אני פותחת את לופה בשני קליקים שמאליים, לוקח לו שנייה, והוא שואל אותי מה אני רוצה לעשות. אני רוצה להתחיל פרויקט חדש. אם אני אקליק על השורה הזו, לא יקרה לי שום דבר. נכון? אני לוחצת קליק על הכפתור פרויקט חדש. אני רוצה שתשימו לב שיש לי עוד שלושה כפתורים כאלה. אני יכולה לקחת איזושהי תבנית שהיא כבר מעוצבת מראש בכל מיני נושאים. אני יכולה להמשיך את הפרויקט האחרון שהתחלתי אותו. והאפשרות הרביעית זה לפתוח איזשהו פרויקט מסוים שנמצא לי כבר ושמור על המחשב. סליחה, לא, אני חייב פרויקט חדש לפתוח? לא, אתה יכול להמשיך לעבוד. לא, אתה יכול לבחור את הפרויקט האחרון שסגרת אתמול בערב. כן, כאן אני פותחת פרויקט חדש, הוא שואל אותי, אין שום בעיה, איזה? האם את רוצה ספר או לוח שנה? כן. אני רוצה ספר. ואז הבא. ברגע שאני לוחצת על כפתור הבא, הוא נותן לי איזושהי פרסומת נחמדה, ושתדעו שכרגע יש 30% הנחה. טוב לי? טוב לי. סוגרת את הפרסומת. כאן אני מזכירה לכם שברגע שאני אבחר את הגודל של הספר, את הפורמט של הספר, אני לא אוכל לשנות אותו אחר כך. אז אפילו לקחת סרגל ולבדוק כמה על כמה, כדי להיות בטוחים ולא חס וחלילה להתאכזב אחר כך, שהספר הוא לא מה שחשבתי. אז לראות כמה על כמה, כמה סנטימטר על כמה סנטימטר, איזו בחירה של ספר אני לוקחת. אני כאן בחרתי את לופה קלאסי, 22x29, דף A4, מתאים לי למדף, ככה אני אוהבת. קליק אחד לאישור. רגע, איזה גודל? אני לקחתי את הלופה פלוס. קלאסי. הקלאסי. עכשיו אני רוצה שתהיו איתי. לא, אני רוצה שתהיי איתי. בחרתי את הגודל של הספר, מעכשיו אני לא אוכל לשנות את הפורמט. חבל על כל העבודה שלי אם אני בפורמט לא נכון. בסדר? אז על זה אני שמה דגש ומתעקשת, שתשימו לב מה הגודל של הספר שלי לפני שהתחלתי לערוך אותו אפילו בשנייה. מה שעשינו בשיעור הראשון, יש לי את הכריכה, חזית וגב, ואני דווקא עברתי ישר לעמודים 2 ו-3. את הכריכה אני אחליט בסוף איך היא תיראה לפי האופי של הספר שלי. כשאני עוברת ל-2 ו-3, אני מתחילה עם שילוב התמונות. בצד שמאל אני בוחרת את הסידור. כמה תמונות אני רוצה שיהיו בכל דף. לדוגמה, בחרתי שכאן יהיו 3 תמונות. לכל מסגרת ירוקה אני יכולה לשלוח תמונות. קליק. אני עוברת לסידור ובוחרת כאן איזה סידור אני רוצה להכניס. קליק. וגרירה לדף. ואני בוחרת כאן להכניס את התמונות שאני רוצה. בקליק וגרירה. אני לא מתייחסת רגע לסימנים הצהובים והאדומים שקיבלתי, מה שאומר לי שהתמונה שלי פשוט ברזולוציה פחות טובה, אני צריכה להקטין אותה. השלב הבא שכבר עשינו, אני רק חוזרת, זה היה לבחור רקעים ולקחת איזשהו צבע ולשפוך על הדף שלי. בזכוכית מגדלת למעלה, אני רואה את התוצאה של מה שעשיתי. שילוב של תמונות, שילוב של רקעים, עשינו. נכון? את התמונות בצד ימין, את הרקעים בצד שמאל. בתוך המחשב שלי יהיה לך את הקונה. הסידור כאן. מה שאני רוצה להראות לכם עכשיו, זה דווקא לא את הנושא של התמונות. אני מוחקת את המסגרת הירוקה, של התמונה, ואני רוצה לעבוד עכשיו דווקא על הנושא של הטקסט. הנושא של הטקסט, בהקלקה כפולה, אני יכולה להקליד כאן מה שאני רוצה, וכשאני רוצה לערוך את זה, אני מסמנת
ומעצבת ועורכת בדיוק כמו בתוכנת וורד. גודל, צבע, צורה, מרכז, בולט, נטוי, קו מתחת, סוג הכתב, הכל, הכל כאן. כשאני מסיימת, אני לוחצת על כפתור בצע מצד ימין. את זה עשינו בשבוע שעבר. בסדר? הוספנו תמונות, הוספנו רקעים, והוספנו טקסט. מה שאני רוצה להוסיף עכשיו, זו איזושהי תמונה, אוקיי? אני רוצה להוסיף כאן, איזושהי תמונה. אני מקטינה אותה לגודל מינימלי. ואני רוצה כאן להוסיף איזשהו שיר. בסדר? אני רוצה תמונה, ואני רוצה כאן בחלק האפור להקלקה כפולה להכניס טקסט, אני לא רוצה להקליד, אני רוצה להעתיק ולהדביק איזשהו שיר. אני נכנסת לאתר שקוראים לו שירונת, כל המילים לכל השירים. מזערתי. אני נכנסת לאתר שנקרא שירונת, או לכל מקום אחר בגוגל. לדוגמה, אני לוקחת את לצאת מדיכאון. אוקיי? עכשיו אני רוצה לסמן את הטקסט שלי. אני רוצה לעשות לו העתק. ועכשיו אני רוצה להדביק אותו בתוך לופה. אני נכנסת ללופה, נכנסת להקלקה הכפולה לטקסט שלי. במקום להקליד, מה אני עושה? הדבק. הדבקתי, בצע, ויש לי כאן את השיר. כך ייראה הדף שלי. מה שהעתקתי. אז יש לי תמונה ויש לי טקסט. עכשיו, מעבר לזה, אני עוברת לדף הבא. לוקחת איזושהי תמונה, מקטינה אותה, רגע אני שומרת, מקטינה אותה, בסדר? לוקחת את הטקסט, מגדילה אותו. אם אני רוצה לקחת את השיר, מה אני עושה? העתק והדבק. יודעים מה העתק הדבק? כן. עכשיו אני רוצה להוסיף לכם עוד משהו קטן. אני פותחת כרטיסייה נוספת בגוגל, ואני מחפשת נקדן. אני רוצה לקחת את השיר, אבל אני רוצה לנקד אותו. אני מדביקה כאן את הטקסט שלי. אתם איתי? אני מבקשת טקסט רבני, החל ניקוד. אם אני עושה בר מצווה, אז אני בדרך כלל לקח את הפרשה של אותו הילד, ואשים ליד את הדרשה שלו, את הפרשה שלו. ניקד לי, איך אני מעתיקה ומדביקה? אני לא צריכה, יש לי כאן כפתור. העתק, אתם רואים בצד ימין למטה? הוא נמצא. העתק, לאן אני אלך? ללופה. ומה אני אעשה כאן? הדבק. מה קיבלתי? את השיר מנוקד. אני רוצה להגדיל כאן את הטקסט שלי. בצע, והנה הוא כאן. ככה ייראה הדף שלי. בסדר? בטח, גופן. מה שאני רוצה, אני מסמנת ובוחרת איזשהו גופן. אני שמה את הנכדה ומעתיקה את השיר הילדה הכי יפה בגן. אני לוקחת את הנכד ומוסיפה לו איזשהו פסוק מנוקד בכתב תנכי. הילד הכי יפה בגן. ילד של אהבה, מה שאני רוצה. אז העתק הדבק, ואם אני רוצה, גם אתר נקדן.